מתחולל בסוריה, מלחמת אזרחים, עקובה מדם, מעל 120 אלף בני האדם נהרגו, וכרגע יש קרוב ל-9 מיליון פליטים ועקורים סורים. אנחנו החלטנו בתנועה בשבוע האחרון, שאנחנו הולכים לערך הנוער העובד והלומד, בתנועת דרור ישראל ועוד גורמים נוספים, למבצע איסוף ציוד לחורף שמטרתו הצלת חיים. פתחו את הכלים לקהל הרחב וגם לחניכים ולחברים בבוגרת שלו כאן, ולאסוף ציוד חורף, מעילים, סמיכות, שקי שינה. מדובר במבצע מאוד מאוד דרמטי, מאוד מאוד חשוב, שיכול באופן ממשי להציל חיים. שמבוסס על איסוף ציוד, ציוד מציל חיים, מעילים, סמיכות, שקי שינה. פעם ראשונה לצאת במבצע רחב בחברה הישראלית. החלטנו לייצר קונספט של 15 מוקדים ארציים מהצפון ועד הדרום, שאליהם כל מי שרוצה, הוא בעצם יוכל לאסוף אצלו במשך השבועות הקרובים את הציוד, ו התאריך מסוים הוא יצטרך בעצם להביא את זה לאותו מקום איסוף. מאמץ אדיר שתנועת הנוער עובד ולומד ארצית, ערבים ויהודים בשיתוף פעולה בכמה מוקדים בכל הארץ, מתחזקים ומתלכדים למען אנשים שהם נמצאים במצוקה. זה מבצע שרוב ההורים ורוב החניכים כולם התעניינו במבצע. הורים שליוו את החניכים שלהם לכן עם הציוד עם זה ובגדים חדשים. כאילו לא בגדים ישנים. אנחנו עכשיו נמצאים בנצרת ועושים מיון לזה. בעצם חברנו לארגון IFA, בעצם פנה לנוער העובד והלומד בבקשה שאנחנו נאסוף את הציוד הזה מהציבור. יש לנו חדר איסוף ציוד, אנחנו מסדרים שם את הציוד לפי מידות, אנחנו גוזרים את כל הפתקיות בעברית ואנחנו לא אוספים ציוד שהוא של מותגים ישראלים, כדי גם לא לסכן את מי שהציוד הזה בסופו של דבר יגיע אליו. באו לנו לבית ספר והרצו לנו על זה גם בקבוצה, מי שפה בקבוצה, עשו לנו על זה כמה פעולות, על הסופות שהיו בסוריה ועל הרעיון הזה של לשלוח בגדים. בסוריה סובלים מקור ויש איזה הרבה מאוד שמנותקים מחשמל ואין להם מים ואוכל. המטרה של המבצע הזה, של להביא להם קצת דברים מחממים שלא ימותו ברעב, ואנחנו מקווים לעזור להם בכל אפשר. כן, וזה, ומבין שפה ובעיר וזה, זה המקום שלו לשנות. ככה התנועה מתייחסת לכל השכנים שלנו ולכולם, ולא משנה מה הסיטואציה המדינית ומה הממשלה שלנו חושבת עליהם. אם הרבה אנשים או רוב של ציבורים ישמיע את הזעקה הזאת של די לטבח של העם הסורי ודי להתעללות הזאת, אני אופטימי ואני כן חושב שיהיה לדבר הזה השפעה. וזה ישבור את חלק מחומות האינטרסים והאדישות שקורות היום.